גם אני פעם. אבל עוד פעמיים ודי. גם אני רוצה סוף. אבל תקני לקנות, אני מתבלבלתי. תקני לקנות כרטיסים, טוב? כן. תלכי לקופה. גם אני. מה, תלכי לקנות כרטיסים. טוב. תבקשי 2 כרטיסים בשביל 3... אבל אני אשים לך בכיס. 2 כרטיסים ל3 פעמים. אין הביאו לי. טוב. מי רוצה עוד סיבוב על הסה של סבא? אני רוצה. הבאת לו כרטיס? כן. תעשה לי כמו שעשית לי גל. אני אביא חלב. אמא. ענבים זה עגבנייה. זה ענבים בכוס. זה אבטיח. לא, זה ענבים בכוס. זה ענבים? תעשה לי. לא, אל תשימי בפה. מי לא לשים בפה, גלי? לא נשים בפה.